היום נפרדתי מהחבר הכי טוב שלי, אלוויס. אני אוהב אותך וכבר מתגעגע. לעולם לא יהיה לך תחליף. די. ובמקרה הטוב פריקים מצאו את עצמם מובילים בתקופה האחרונה טרנד תזונתי וחברתי. זו הרצאה שבעצם מנפצת הרבה מהמיתוסים שגדלנו עליהם, שקשורים לתזונה שלנו. בכל יום מצטרפים עוד טבעונים חדשים ואקטיביסטים שמנסים לשכנע גם אותנו להפסיק לאכול דבר שמגיע מן החי, לא ביצים, לא חלב ואפילו לא דבש, וכמובן בלי בשר, בקר, עוף או דגים. שלום, בוקר טוב צחי. גמרתי את הדובדבנים בשישי שבת. אחרי שנים שבהן היה חובב בשר איזה כינור? זה אוכל. בואי. מבחינתי זה ארוחה. זה לוקח 800 גרם, קילו. כן, כל פעם בשר אחר. זה כאן, זה למותן. או, רדי, למטה. הלו? הלו, שלום. אני מתקשר בקשר לכלבה שעבדה, היא נמצאת אצלי. וואי, מצאת אותה? איך אני שמחה לשמוע. ממש דאגתי לה. ממש דאגתי לה, מה דאגת לה? מה, היא לא הייתה לך כזאת חסרה לך פה. חיים. אל תגידי לי חיים, בסוף רק אני צריך להוציא אותה החוצה. הלו? את לא מביאה אותה לפה, את לא מבינה את זה? יש אפשרות שאולי תביא אותה עוד היום? היום לא כל כך טוב לי, אבל מחר בבוקר זה בסדר?
מחר זה יכול להיות מעולה. אני אמנם לא אהיה פה, אבל בעלי יהיה פה. תודה לך. שיהיה לך המשך יום טוב. בכוונה את עושה לי את זה, נכון? בכוונה. לא, יש לך אוכל בקערה. מה את מסתכלת עליי ככה? מה את רוצה? מה? סלמי? שבי. ארצה. ארצה! קחי. ענבל? מה את עושה פה? התקשרתי אליך ולא ענית. ראיתי בפייסבוק את מה שרשמת על אלוויס, אני מצטערת. אני יודעת כמה אהבת אותו. זה בסדר, תודה. בואי כנסי. יו, מי זה? זה סתם, זה כלבה שהלכה אחרי היום. רדי. עכשיו אתה מטפל בה? בינתיים, עד שאני אמצא את הבעלים. את רוצה לשתות משהו? לא, זה בסדר. באתי רק לתת לך משהו. מה זה? מהטיול שעשינו אז ברמת הגולן עם אלוויס. תיארתי לעצמי שתצטרך את זה יותר ממני. את זוכרת את זה? כן. שהוא חזר מרוח בבוט ולכלך את כל הצימר. הוא היה כלב מצחיק. תגיד, קברת אותו? ברור, מה זה נראה לך דג זהב שמורידים באסלה? ברור, רק חבל שלא אמרת לי, הייתי מצטרפת אליך. בסדר, לא הרגשתי שזה קשור שתצטרפי אליי. לא קשור? אני טיפלתי בשנה וחצי מהחיים שלו, יכולת להודיע לי לפחות. טיפלת. כן, נועם, טיפלתי. טוב, לא הרגשתי שזה קשור להתקשר אלייך. את באמת רוצה להיכנס לזה עכשיו? טוב. אני חושבת שאני אזוז. תרגיש טוב, ובהצלחה עם הכלבה. אם אתה מרגיש שאתה צריך לדבר או משהו, אתה יכול להתקשר. תודה. תודה שבאת, ותודה על האלבום. ביי. כן. אהלן, כן. דיברתי עם אשתך, אני חושב. היא אמרה שאני אביא לך אותה. בואי לפה. מפגרת, בואי לפה. קשורה 24 שעות, לא יודע איך היא ברחה, תאמין לי. מה, היא שיגעה אותך? לא, זה בסדר, דווקא הייתה אחלה, היא כלבה טובה. כלבה טובה? כן? ממש נשמה טובה. עכשיו, את לא תברחי לאף אחד.
מה את בורחת מטומטם? מה את בורחת? וואו, אחי, מה? למה אתה צועק עליה ככה? דיברת אליי? מה זה? אתה רוצה להסביר לי איך לחנך אותה? מה? תזדיין מפה. תזדיין מפה, אני אומר לך, עוף מפה!